סף סולומון, אוהב אדם, אדמה ובעיקר את השמיים. בואו לטוס איתי עם הטרקטורון המעופף, או בשמו העברי, אפנוע. נתחיל את היום? כן, יאללה. באנו ליהנות. זה האפנוע. אופנוע, המוזמן. ככה זה מוגדר? אפנוע. על בסיס של אופנוע, קראנו לו אפנוע. זה פיתוח שלך המילה הזאת? כן. זה הקסדה שלך, אתה תוכל לדבר איתי תוך כדי טיסה. לאיזה גובה אנחנו עולים? גובה רב. אז הקסדה לא תעזור. כדי שלא יהיה קר למעלה. אני מרגיש בבית. איך שאני מתנתק מכדור הארץ, עולה לאוויר, אני מרגיש שזה המקום שלי. אולי הייתי ציפור בגלגול קודם. 25 שנה אני חי ונושם את המצנח הממונה הזה, ונהנה מכל רגע, נהנה מכל טיסה, כאילו זו טיסה הראשונה שלי. באמת חוויה גם לקחת אנשים איתי לשמיים ולתת להם את ההרגשה שאני מרגיש, ולהעצים את החוויה הזאת. לטוס מעל ארץ ישראל הכל כך יפה והכל כך מגוונת ושמשתנה עם העונות. אין טיסה שדומה לטיסה קודמת, ובאמת אני מרגיש שזכיתי. זה התחיל בתור תחביב, ופשוט איך שהייתי נוחת כבר הייתי חושב על הטיסה הבאה שלי. ועם הזמן גם התחלתי לקחת מצלמה איתי, בשביל שיוכל לתעד את היופי הזה שאני רואה. אז בעצם לאט לאט המצלמה הפכה לחלק מהכלי, ואני מנסה לשתף את המראות היפים שאני רואה עם התמונות שאני מצלם. זה כיף גדול, אבל ממה מתפרנסים? אני מציע היום טיסות חוויה, ואני מציע את התמונות ארץ ישראל לכל מי שרוצה לפאר את בית המלון שלו, או את המפעל שלו, או את הבית שלו והמשרד שלו בתמונות ארץ ישראל, שיוכל להתגאות בהם. יש רגעים מפחידים? כשאני מקפל את הכלי בתוך העגלה ונוסע הביתה, אז יש את הפחד הזה של לעלות על הכביש, ששם באמת הכי מסוכן. באוויר אני מרגיש הרבה יותר בטוח. אין רמזורים, אין מעברי חצייה, אין פקקים, אין לחץ. רק תענוג גדול. מה הדבר הכי מרגש שקרה לך בכל השנים האלה? אז ההתרגשות הזאת היא מעצם זה שאנחנו פה זמניים, ויש לי את הזכות להיות חלק מהתקופה הזאת, לראות את הכל מלמעלה, מצטייר כל כך יפה. החלום שלי זה להמריא מחר בבוקר מפה, מהמנחת הזה, לחצות את אפריקה, לנחות בקייפ טאון, ומשם להמשיך לדרום אמריקה, בחזרה לאלסקה, ולנחות פה בעוד שבוע, שבועיים, עמוס בחוויות.